שלום לכולם, כאן אייל מלמד, ברוקר לנדלן בפלורידה. העליתי לכם לאחרונה סרטון ששופך אור על שוק ההשכרות הקצרות בדרום פלורידה. מי שלא ראה, שיקליק בתגובה הראשונה. כמו שציינתי, מכיוון שהיום עם הריביות שממשיכות לעלות והמחירים הגבוהים, קשה להגיע לתשואות יפות כמו שהיינו רגילים בהשכרות של טווח ארוך. לכן התחלנו להתמקד במכירה של דירות שאין הגבלה על השכירויות ושמותר להשכיר אותן לטווח קצר. על מנת למצוא דיל טוב, אנחנו משווקים פרויקטים שהם עדיין לא בנויים, אבל אנחנו מהראשונים להציג לכם אותם לפני שמרכז המכירות נפתח ולפני שכולם שומעים על הפרויקט. כך הצגנו לכם בעבר את לופטי בריקל, אואזיס הלנדל, נומד ווינווד ועוד פרויקטים בראשית הדרך. למה חשוב כל כך לדעת על הפרויקט בהתחלה? כי ככל שמתקדמת הבנייה וככל שמרכז המכירות מוכן והרוכשים מתחילים להגיע בהמוניהם, כך גם המחירים של אותן הדירות עולה, ולכן בשלב מוקדם המחירים עדיין נמוכים. הפעם אני הולך לדבר איתכם על דירות חדשות שיהיו מוכנות בעוד כ-3 שנים, אבל במחירי מציאה של החל מ-$400,000 בלבד לדירת סטודיו חדשה מוכנה ומרועטת, $570,000 לדירת חדר שינה אחד וסלון, וכל זה בבניין סופר יוקרתי וללא הגבלת שכירויות, כלומר מותר להשכיר את הדירות לכל פרק זמן שתרצו. רוב הבניינים במיאמי מגבילים את ההשכרות. הדירות הללו הולכות להיות במיקום מצוין בדאונטאון מיאמי, במתחם יוקרתי של 27 אייקרים שנקרא מיאמי וורלד סנטר, שזה המרכז האורבני הגדול ביותר בארצות הברית אחרי הדסון יארדס בניו יורק. מתחם יוקרתי שהולך למצב את מיאמי בתור העיר המובילה ביותר בארצות הברית. הפרויקט 600 מיאמי וורלד סנטר אינו בניין אייקוני ברמה מאוד גבוהה של 32 קומות, הכולל מסעדה יוקרתית בקומת הכניסה, בריכת שחייה לגג, חדר כושר פנימי וחיצוני, ריהוט מלא בדירות, מרפסות לכולם, וגמישות, כמו שאמרנו, של השכרה לטווח ארוך, טווח קצר, מגורים או מה שתרצו. מדוע מיקום זה אינו אידיאלי להשכרות טווח קצר? מכיוון שיש המון אטרקציות באזור הזה ואין כמעט בתי מלון או מתחמים חוקיים של Airbnb. מדובר במרחק הליכה מהארינה של מיאמי היט בכדורסל, הליכה קצרה מבייסייד מרקט פלייס, אזור הופעות מפורסם, קרוב לבריקל, לא רחוק מסאוט ביץ', קרוב לשדה תעופה בינלאומי של מיאמי בו עוברים מעל 40 מיליון נוסעים בשנה, פחות מ-5 דקות נסיעה מנמל הקרוזים הגדול במיאמי, שמביא 7 מיליון נוסעים בשנה, ומרחק הליכה מרכבת הברייטליין החדשה שתגיע עד לפארקים בדיסני אורלנדו ותוסיף עוד מיליוני תיירים לאזור. על מנת להתקדם אפשר לקבוע איתי שיחת זום או להגיע פיזית למשרד ולהיפגש איתי וגם עם נציג של היזם בשביל לקבל עוד פרטים ולשריין דירה. חשוב לדעת שבשלב זה אין כל התחייבות מצדכם, אפשר לשריין דירה ולשלם דמי רצינות, ואפשר גם לבטל את הדירה עד שמגיעים לחוזה תוך כחודשיים ולקבל את כל הדמי רצינות בחזרה. מה שחשוב לכם להבין זה שהמחיר הזול והאטרקטיבי של עכשיו יישאר למרות האינפלציה הגבוהה ולמרות שהמחירים ממשיכים לעלות. זה בעצם דרך מצוינת להילחם באינפלציה. אתם קונים היום דירה, משלמים על המחיר שהבטיחו לכם, ובעוד כ-3 שנים לא יעלה לכם המחיר. לפרטים נוספים אשמח אם תפנו אליי בפרטי. תודה רבה חברים, ונתראה בסרטון הבא.